היי לכם, ניחשתם נכון, אתם בעוד פרק של אקדמיה ב-120 שניות. יש דברים שאף פעם לא שוכחים את הפעם הראשונה שלהם. חלק לעולם לא ישכחו את הנשיקה הראשונה. אחרים לעולם לא ישכחו את הפעם הראשונה בקנו מניה בעצמם. אני בטוח שכבר יש לכם רעיון די מוצק לגביה. ויחד איתי כאן, אני מבטיח לכם שתלמדו את הדרך הכי טובה לדעת לאן הכסף שלכם הולך. אנחנו באקסלנס טרייד, נהיה כאן כדי שתעשו את זה לא פחות ממצוין. אז איפה מתחילים? תחקיר. רוצים להכיר את המניה הראשונה לעתיד שלכם לעומק? אל תפחדו, או למעשה, אל תתעצלו. תעשו עליה תחקיר. זה קצת כמו לקחת אותה לדייט. אתם רוצים לדעת אם היא רווחית, מי המתחרות שלה בשוק, מי האבא והאימא של החברה, ומקום טוב להתחיל ממנו הם עיתוני הכלכלה. נשמע רומנטי, אני יודע. אתם גם תרצו לדעת איך היא התנהגה בעבר, כדי לנסות ולהעריך איך היא תתנהג בעתיד. ויחד עם זאת, לקחת בחשבון שמה שהיה בעבר לא בהכרח יקרה בעתיד. אחרי שתלמדו את כל מה שחשוב לדעת לגבי המניה הראשונה שלכם, מגיעה השאלה החשובה. בכמה לקנות? כבר דיברנו על זה כאן בעבר, וזה כנראה הזמן לומר את זה שוב. אתם לא רוצים לשים את כל הביצים שלכם בסל אחד. כשאתם בונים את תיק ההשקעות, תרצו לפזר את ההפקדה שלכם בכמה ניירות ערך. לכן, אם למשל הפקדתם 50,000 שקלים לחשבון המסחר שלכם, קרוב לוודאי שתרצו לרכוש את המניה הראשונה שלכם בסדרי גודל של כמה אחוזים בודדים מסך שווי התיק כולו. אוקיי, קניתם. איך תוכלו לעקוב אחרי אותה המניה והביצועים שלה? זה הזמן לרענון קל. במערכת המסחר של אקסלנס טרייד ייכנסו ללשונית מידע שוק. ומכאן זה מאוד פשוט. חפשו את המניה שלכם תחת שורת החיפוש ניירות למעקב. כשתוסיפו אותה למעקב, תוכלו לראות את הביצועים שלה דרך שלושה גרפים. התקופתי מאפשר לראות את העליות והירידות שלה עד 5 שנים אחורה. גרף השוואתי, שהוא בדיוק מה שהוא נשמע, השוואת הביצועים של המניה לניירות ערך אחרים וגם למדדים. הכלי האחרון הוא גרף הניתוח הטכני, שיטה שנחשבת למתקדמת יותר, ועליה תוכלו ללמוד בהרחבה בפרק ניתוח טכני של האקדמיה ב-120 שניות. אני לא יודע מה איתכם, אני קצת מתרגש. בכל זאת, מניה ראשונה. מכאן נשאר רק לאחל בהצלחה, ואנחנו נתראה בפרק הבא.